כל שנה אני מקפיד, אני לא זוכר כמה שנים שאני מגיע למקום הזה, כן? כי פה יש את השילוב האמיתי של כל שלושת הדברים. ומפה הקריאה שתורת ישראל לא שייכת לאף מגזר, לאף חוג, תורת ישראל שייכת לכולם. ולראות פה אנשים עם טיפות, ציציות, עם פירסינגים, קעקועים, עגילים, עובדים עם התורה, אני חושב שאני אישית לוקח מפה הרבה מאוד אנרגיה למשך כל השנה. וכמו השיר האחרון, לצערנו, בנסיבות הדברים שאנחנו מתעסקים בדברים מאוד קשים. רק שבוע שעבר, גם אני אישית, הייתי בשמחה, ורצנו לאירוע קשה בעיר עתיקה, גם שם חוזר לשמחה, מתערב אתכנו, הכל ביחד, דמעות של שמחה ודמעות של כאב. וזה המיוחד שלנו, שבאנו, של עם ישראל, שגם מתוך ההסתרה, אנחנו יודעים לצאת חזקים, ונהיה עוד יותר חזקים, חזק חזק ונתחזק.